הרצון לקבל יש מאין. וכדי להוסיף כאן איזה פסיעה קדימה בדרך מדעית, רק לחוכמת הקבלה אנו צריכים. כי כל החוכמות שבעולם כלולות בחוכמת הקבלה. ונתבאר אצלנו בעניין אורות וכלים הרוחניים אשר כל עיקר החידוש מבחינת הבריאה, שברא יתברך יש מאין, אינו חל רק על עניין אחד בלבד, המוגדר תחת השם רצון לקבל. וכל שאר העניינים הנמצאים בכל הבריאה, אינם בבחינת חידוש כלל, שאינם מבחינת יש מאין, אלא יש מי יש, כלומר, שנמשכים בהמשכה ישרה ממהותו יתברך עצמו, כמו האור הנמשך מהשמש, שאין שם כל חידוש, שמה שנמצא במהות השמש מתפשט ויוצא לחוץ. מה שאין כן, בעניין רצון לקבל האמור, בזה יש חידוש לגמרי, כי לפני הבריאה לא היה דבר זה במציאות, שהרי הוא יתברך אינו כלול ולא כלום מבחינת רצון לקבל, להיותו קדמון לכל דבר, ממי יקבל? ולכן נבחן הרצון לקבל הזה שהוציאו יתברך בבחינת יש מאין בחידוש גמור. מה שאין כן, כל היתר אינו כלול בבחינת חידוש, שייתכן לכנותם בשם בריאה. ולפיכך, כל הכלים וכל הגופים, הן מעולמות הרוחניים והן מעולמות הגשמיים, הם נבחנים לבחינת חומר רוחני, או גשמי, שטבעו הוא לרצות לקבל. כותרת בית כוחות ברצון לקבל, כוח המושך, כוח הדוחה. וצריך שתבחין עוד, אשר בבחינת הכוח הזה, המכונה רצון לקבל, אנו מבחינים בשני כוחות הנקראים א', כוח המושך, ב' וכוח הדוחה. והטעם, כי כל כלי או גוף שגידרו הוא רצון לקבל, נמצא אומנם מוגבל. דהיינו, כמה שיקבל ואיזה איכות שיקבל. וכיוון שכן, נמצאים כל אלו הכמות והאיכות שהם מחוץ לגבולו, כמו נגד הטבע שלו, ומתוך כך הוא דוחה אותם, הרי שבגדר הזה שנקרא רצון לקבל, אף על פי שמובנו רק כוח המושך בלבד, מכל מקום בהכרח נעשה גם כן לכוח הדוחה. תהווין זה היטב. שוב. שוב, כותרת בית כוחות ברצון לקבל, כוח המושך, כוח הדוחה. וצריך שתבחין עוד אשר בבחינת הכוח הזה, המכונה רצון לקבל, אנו מבחינים בשני כוחות הנקראים א', כוח המושך, ב', וכוח הדוחה. והטעם? כי כל כלי או גוף שגדרו הוא רצון לקבל, נמצא אמנם מוגבל. דהיינו, כמה שיקבל ואיזה איכות שיקבל. וכיוון שכן, נמצאים כל אלו הכמות והאיכות שהם מחוץ לגבולו, כמו נגד הטבע שלו. ומתוך כך הוא דוחה אותם. הרי שבגדר הזה שנקרא רצון לקבל, אף על פי שמובנו רק כוח המושך בלבד, מכל מקום בהכרח נעשה גם כן לכוח הדוחה. ואבן זה היטב.